שלום ישראל! שלום ישראל! שלום! אולה בפור? לא, אישי. אורית רוצי, אורית רוצי. זה ממש, זה ממש. אוי, תקוף את זימן, תקוף את זימן! גירל! לא, לא, לא! יופי זימן! יופי זימן! יאללה! גן! יאללה, יזרו! בוא, בוא, צלם! אתה לא למה, אתה עושה רעש, עוזמי פה. אתה צורח, רואי. הלאה, ישראל! 1-0 לנו. אפ! בונה, בונה! אפילו מיכן, בדיוק, טוב זה לא! אפ! אפ! אליהם, אליהם, אליהם! אפ! סיידלן, איפה אתם? אפ, אפ! כן, אנחנו... אפ! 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 בוא נעצור את זה, כן, יאללה, זה נופל, זה נופל! אפ! כן, נומי, תגיד! סיידלן, איפה אתם? אישית! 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 על מה? אפ! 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 סלן, זוז, סלן! אפ! גם אתה דביר? כן, נומי! יאללה, לא! אוי, נומי! בן אדם. הנה, עכשיו זה נצא. זה שלי. אפ, תפי זימן. הראל שתיים עליך, הראל שתיים עליך. אפ. הראל, הם שומרים עליך שתיים. זו זונה, מולה. אפ. אורן! אורן! אפ! יאללה, סיידליין! אורן!
יופי. יופי. יאללה ישראל, יאללה ישראל, יאללה ישראל, יאללה! אוף, ניס לא מפריע. בואו נאכל אותם! עוד מטר. זימן, אתה לבד, זימן! כן, זימן! זימן, רגוע! רגוע! תסתכל רק קדימה! רק קדימה, זימן! עכשיו הוא בא. זימן, תראה את אורי, אורי. וזימן, כנס שוב פעם. הראה, הראה. אושר זוזי, אושר. לא, לא, רק קאטרים, רק קאטרים, אין דם. אורי, תגיד קדימה. פנו להם. קאטרים, קאטרים. הנה, הנה, דם, דם, דם. עכשיו, עכשיו. ואחורה, אחורה, רוי, אחורה. וסלן, סלן, קח אחורה. יופי זה! זוזו, זוזו מהסיידליין! יופי. שלוש, שתיים, נראים. נשים לנקודה. ויזרום. אה, וואי. בקן, בקן! אפ! אפ! מה זה רוצה? 4-3 לרעים. קח סמו, סמו. יאללה, מי שאחד עם רועי, מי שאחד עם שחר. אני מעדיף כאילו שאתה. כן, כן, רועי! רועי! יש! 70 בנוי! 70 בנוי! זה מישהו ישמע עוד 70! יאללה! שבעים בצד שם, איתו! שבעים, שבעים! היי, נומי, נומי! נומי! Just to practice. סגי, לך פה! ישמרו! על שבעים! היי, דה! על הישראל! היי, דה! זה בכלל בפריים. לא, זה לא קרוב להיות בפריים. 5-3 לרעים. פנוי, סען פנוי! רואי פנוי! לא פנרת, תן את זימן! זהו, לעצור, לעצור, לעצור! כל היום! מי פנוי, מי פנוי, מי פנוי! כופה מזויין, כופה מזויין! יופי! ארל, אתה פנוי, ארל! זה ארל! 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 שימה לבד! שימה לבד! שימה לבד! סער, ארל, זה לא בפריים! ארל, ארל! זימן, קבל, זימן! זימן, בוא! אף אחד לא פנוי, שחקו! ארל, אתה פנוי, ארל! קרח! על הישראל! היידה!
בבקשה, כשאתה לבד, לא תברק. אורית לבד, אורית לבד! אורית לבד! אורית, כנסי, אורית! יפה, תגוע לאט! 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 יאללה גנב, בוזבקן! בקן! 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 אהה! אהה! שלך! ימינה, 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 ימינה! לא נורא, לא נורא! יאללה ישראל! היידה! אירו, אתה יכול לעשות קצת? בואו ניקח אותם! אורית לבד! אורית! שבע שלוש לחרות. סלט! כן, אונה! כן, כן, כן! אונה! כל היום! כן, יאל, יאל, יאל! תזיז, תזיז, תזיז! יופי! אונה, אונה, אונה! אונה, אונה! כמה, כמה? יאללה! גו דיפנס! על ישראל! הלא! היום! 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 להגיע! להגיע! היום! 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 כן, אלמה! כן, אלמה! שמונה ארבע אחרי מחצית. ישראל! היידה! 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 אורית רגוע, אורית לאט.
יופי הראל, יופי! כולל לברק! כולל לברק! כולל לברק! כולל לברק! יופי אוריסט! לא נורא, לא נורא! לא להוריד ראש, לא להוריד ראש! נשמור חזק! המון היו! נשמור צמון! היו! נשמור צמון! נשמור צמון! חזק! היו! ידיים. היו, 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 חזק! רק היו, רק בואו נשמור חזק! בואו נשמור חזק! היו, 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 חזק, חזק! כן, עומי, כן, עומי, יופי! חזק! חזק, אלמה! יופי! יופי, יופי! מעולה! דוניק! יופי! חזק! יופי, אלמה! חזק, אלמה, יופי, יופי! Haydi, haydi! Bakın! Hadi koyun, hadi koyun! Takmıyor Tonik! Yofi Tonik, yofi, yofi! Yine Orit! Yofi Orit! Kola kavod! Andi Orit! Alma, rutsi la gol! Alma, la gol, la gol, la gol! Od lo, od lo, od lo, od lo, haki, haki! Yofi, şap boy prima! כן, טוב, כן, טוב, כן, כן, טוב, כן, טוב! כן, כן, כן! זו, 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 זו! כן! טוב, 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 טוב! כן, אונה! היי, דול אחד, לא, היי, לא נראה. חזק, חזק, בואי, כך חזק! חזק! כן, אורי! כן, אורי! חזק! אורי! היי, די! היי כן אריאל כן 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 יופי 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 חזק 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 ספולוס, ספולוס! איו, איו, איו! תלרד! תלרד! חזק! חזק! בקן! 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 היידה הלאה התחלנו, הלאה אורית לבד יופי! כן הראל! כן לונה! כן! התוצאה 8-7 לשוודים ישראל! עדי, אנחנו הולכים לקחת את זה. על הישראל! יאללה ישראל, יאללה. בוא נשמור חזק! כן ישראל, כן ישראל, היידי ישראל, היידי ישראל. נו דיפ, נו דיפ, נו דיפ! היידי! רוץ, רוץ! כן אלוהי, כן אלוהי, כן אלוהי, כן אלוהי. בוא נעשי! לא נורא, לא נורא.
לרוץ, לרוץ, לשמור, לשמור! רגוע! היידל, רואה! הוא אחור! איפה ייכנס עם בלנצי? הוא שומע לך רואה! ייכנס עם בלנצי! כן, ניצן! לאומי, קלוזר! יופי! יופי! טוניק, תחזור! טוניק, טוניק! תן לו! מלך! לא, לא, לא. אתם רואים, הפלתי עליך בטעות. על הישראל, על הישראל! איזה חר, וואו, איזה חר. ישראל רגוע, רגוע. קופמן לבד! לא, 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 קאטים ביחד, קאטים ביחד. סימן לבד! סימן ורל! סימן שעה קרוב, סימן שעה קרוב! פוס זה סימן! בואו נשמור חזק ישראל! בואו נשמור חזק ישראל! חזק! חזק! מלך! הלאה! פנימה, אלן פנימה, אלן פנימה, אלן פנימה! אלן פנימה! זימן, תחזיק, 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 תראה, תראה, סימן, תראה את סימן. כן, הראל, כן, הראל, סיילן אחורה. סימן קרוב, אני צריך את כל הזמן. סימן, שאתה לבד, שער, בואי. לבד, שם. סימן, חזק, חזק, חזק. סימן, קחת, הנה, איזה מורות. סימן, שער. טוב, רגע. אבל מה קורה? חזק! חזק ישראל! סימן! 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 אלמה, אלמה! על ישראל! אני אוהב אותך, קפצתי את הגול שלך, אבל... בואו נתקוף חזק! אני לא רואה איפה לי... בואו נתקוף חזק! בואו נראה להם מי אנחנו! יופי! קטים! תראה את זימן! יופי! תראה את נומי! קטים! קטים! יש לך את סלן! סלן! חזק! אינסייד, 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 אינסייד! חזק יותר! היי, אתה שוודי, תיזהר את כל האונה בין הרגליים. על הישראל! על הישראל! יאללה! חזק, בואו נתקוף טוב! הוא נה פה. חזק, ישראל חזק! לא לוותר! קנרל, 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 קן סלנט. יש רוח, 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 י
זה מראה שזה... זה מתאים, זה מתאים. כן? דמי עוד אחד, דמי! זה לא נראה לי. לא יודע. Ayo, I don't know me. Start the block, start! Yeah! Khazak! Khazak! Kofan! Khazak! Ayo! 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 היי, כמעט, אראל. יופי, אראל, יופי, יופי! תפתח ידיים! אראל, תפתח ידיים! תהיה נמוך! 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 חזק! תפתח ידיים! תפתח! סלן! תשמור חזק! זה לא נגמר! זה לא נגמר! איו! איו! עוד איו! חזק! סליק רגע. 22! יופי! יס! כן, עומר! ין עומר! אראל זה בקבועה, עוד שמימה! יופי, קופמן, יופי! רוצו, רוצו! Come on, חזק! חזק! דיפנס! חזק! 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 ישראל! חזק! כן, קופמן! הלאה, שתי דקות, הלאה, קופמן! היידה קופמן, כן קופמן, היידה זימן! יש רוח, ישראל, יש רוח! היידה זימן, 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 לסלנט, נעמי יופי, נעמי, תפנה! ליעל, מי בפה? היידה ניצן, גדול ניצן! כן סלנט! לא, יעל, תפנה! אוי, שבור אותו, כן. היי, רוי. אלרוי. כן, אלרוי, כן, אלרוי. רוץ, זימן, רוץ! אוי. כן, אי, לא נורא, יאללה, היי, הגנה. טוב,